מתחילים להקליט, ההקלטה תימשך גם כשאני אצא. בסדר. אז היום אנחנו בפגישה מספר 65, קשה להאמין, אבל ממאי השנה, היום זה הפגישה ה-65, פעמיים בשבוע, היום 30 בדצמבר 2020, ואנחנו התחלנו לפני שתי פגישות לדבר ולקרוא על יחיאל פיינר והמבוא שלו לספר שיריו צבי ונצוונציק, ספר שהופיע ב-1931. עכשיו, לפני ששלמה הגעת, יש עוד מישהו חוץ מאדם ושלמה? יאיר. כן. זהו, אז לפני שהתחלנו להקליט, דיברתי עם אדם, ראיתי שהוא מצא את המאמר המשותף של מוניק דהן ושלי, בקשר למבוא של יחיאל פיינר שביקשתי שתקראו, וביקשתי מאדם, אם הוא יכול, לשלוח לכם את הלינק למאמר הזה באקדמיה אדו. ואדם הזכיר לי ששם המאמר כבר מגלה את המסקנה בסופו, קראנו לשם של המאמר, המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר והתרמת השואה. זאת אומרת שכבר בכותרת אנחנו מכריזים על המסקנה מכל המחקר לגבי מה שקרה עם המבוא הזה. עכשיו, הכותרת היא כפולה. מצד אחד קראנו לזה מניפסט ספרותי, ומצד שני, התרמת השואה. לגבי המונח מניפסט ספרותי, הרי אם זה נכון מה שאנחנו אומרים, הרי שהמבוא של יחיאל פיינר משתלב במסורת של פרסום מניפסטים ספרותיים של סופרים במאה ה-20, מניפסטים ספרותיים של הספרות המודרניסטית ביידיש וגם בשפות אחרות. וזה קצת הייתי אומר, במבט ראשון לקרוא למבוא של יחיאל פיינר לספר שיריו מניפסט ספרותי, זה קצת נועז. השאלה אם זה תקף, כי מניפסטים ספרותיים במאה ה-20 פורסמו בכל מיני שפות על ידי כל מיני סופרים יהודים ולא יהודים, והם בדרך כלל, המניפסטים הספרותיים היו מין התוויית דרך בספרות המודרניסטית, ומין, הייתי אומר, זניחת דרכה של השירה לפני אותם סופרים. בדרך כלל, מניפסטים ספרותיים, הם היו מצד אחד הכרזה על אני מאמין של הסופר במאה ה-20, אבל מצד שני הם היו פרוטסט, מחאה על השירה שנכתבה לפניהם. ואני כבר לא זוכר, כנראה שלא דיברנו על זה, בספרות יידיש, יחיאל פיינר, לדעתי, הוא אחד ממפרסמי מניפסט ספרותי
מודרניסטי, שאני בפגישה הקודמת, בסוף הפגישה, הגדרתי את זה ככתיבה במסורת של האקספרסיוניזם היהודי. והיו עוד סופרים מאסכולות שונות בספרות יידיש במאה ה-20, שפרסמו מניפסטים ספרותיים, ומי שאסף חלק מהמניפסטים הספרותיים במאה ה-20, גם של ספרות יידיש וגם של ספרות העולם, היה פרופסור בנימין הורשובסקי, שלימים שינה את שמו לבנימין הרשב. ואני לא זוכר, נדמה לי שהזכרתי את הספר עם מניפסטים ספרותיים במודרניזם של המאה ה-20, שהוא פרסם. כן, אני חושב שהזכרתי, כי גם אדם אמר לי שבהוצאת כרמל יצאה מהדורה השנייה של הספר הזה, אז דיברנו על זה, אז אני לא אחזור על זה, אבל אני רוצה להגיד ואם אמרתי אני חוזר על זה, פרופסור בנימין הורשובסקי הרשב לא כלל בספר שלו את המבוא של יחיאל פיינר, והוא בעצמו במבוא של הספר שלו אמר שהמניפסטים שהוא מביא גם מספרות יידיש, גם מספרות העולמית, זה רק חלק מהתחום. ואם הזכרתי או לא הזכרתי, אני מזכיר עוד מניפסט ספרותי בספרות יידיש, של אותה תקופה, סוף שנות ה-20 ושנות ה-30, של אהרון צייטלין. כן? כנראה שהזכרתי אותו, מניפסט ספרותי שאהרון צייטלין פרסם, אם אני זוכר, בסוף שנות ה-20 של המאה שם, איפה שהוא נתן מעין כותרת על די קונסט wie sie darf sein, כן? ובסוגריים כתב פרוטסט ונני מאמין. אהרון צייטלין תמצאת בסוגריים את המהות של מניפסט ספרותי. מצד אחד, האני מאמין של המשורר, ומצד שני, פרוטסט לגבי דורות קודמים. גם אצל יחיאל פיינר, אנחנו נראה, כשנמשיך לקרוא עוד מעט, אנחנו רואים את אני מאמין שלו, שמהשורות הספורות שקראנו עד עכשיו, עדיין אי אפשר להכיר מהו אני מאמין, וגם הפרוטסט, שגם זה אנחנו רק בהתחלה של הפרוטסט של פיינר. אז אני שוב מבקש, כאשר אדם ישלח לכם את הקישור למאמר הזה באקדמיה אדו, תקראו את המאמר, זה יעזור לנו להבין יותר את הטקסט. אז אתם עכשיו שלושה, אדם, שלמה ויאיר. ובלה. ובלה. ואנה. כן. ואנה, יופי. פרופסור, יש לי שואל. כן. כן, אני, of course, I am little bit later than everybody. This is normal. I am discovered, now I was reading the Amos Oz, the last interview with Shira Haddad. And in this book was about the Dov Sadan, of course. I discovered the Dov Sadan
Oz, he said that he was Gadol. So, and he was said also the Kurzweil. אני לא שמעתי the Kurzweil. he was also, איך את אומרת? He was also what? The Gadol, somebody mamasho, he said. אוקיי, זה and נכון. also he said the Dov Sadan und Kurzweil. מי זה Kurzweil? קורצווייל היה פרופסור לספרות עברית בבר אילן. קורצווייל רצה להתקבל כפרופסור לספרות עברית באוניברסיטה העברית, ולא נתנו לו. ואם אני לא טועה, גרשון שולם היה אחד מאלה שלא הרשו שהוא ילמד באוניברסיטה העברית, אז קורצווייל בבר אילן היה פרופסור לספרות עברית חשוב מאוד, יש לו תלמידים חשובים. עכשיו, איפה מצאת את הרעיון של עמוס עוז עם חדד? זה יש, זה ספר, יש אינטרוויו, זה כמו ספר. מה עשוי התפוח? כן. כן, זה ספר, זה ספר או זה נמצא באינטרנט? כן, זה לא, זה ספר. את יודעת מי יוציא את הספר ואיזו הוצאה? בעברית זה בהוצאת כתר. כן, בעברית זה... ואיך שם הספר, אדם? ממה עשוי התפוח? כן, מה עשוי מתפוח. ומי המחבר? שירה חדד מעמוס עוז, זה אינטרוויו. כל הספר זה אינטרוויו? כן, זה דיאלוג. אוקיי, אני מתעניין בזה, אני אנסה לחפש את הספר. אם כבר את הזכרת עכשיו את עמוס עוז ואת דוב סדן. כן, זה גם זה, עוז, דיברתי על האנקדוטה עם דוב סדן ושמואל יוזף עגנון. כן. זה היה, yes, he's giving the example of the nice anecdote. כן, ורצית לשאול שאלה או שאת רק מזכירה את זה? She was asking the Oz about his who he was meet in the life, who he met in the life. And he was talking about the Saddam, about the Agnon, about also he was talking about the Gabriel Moquet, Nurit Gers, Igal Schwarz, Miron, Shaket, and the Dov Saddam meet the Kurzweil, the Gadol. He said there was the Gadol person. בסדר, אז מכיוון שהזכרת את עמוס עוז, עכשיו מלאו 2 לפטירתו של עמוס עוז. והאמת היא שלא הספקתי, אבל אני כתבתי לפני שנה מאמר על 5 פגישות שלי עם עמוס עוז, בלי שנפגשנו. אז איך אפשר דבר כזה? אז אם אני אצליח לפרסם את זה באקדמיה עדו, אתם תדעו. אבל הדרכים שלי והדרכים של עמוס עוז נפגשו במקרה 5 פעמים, ואחד הפעמים היה בשיעורים של דוב סדן, על ספרות יידיש בפולין, בין 2 מלחמות העולם. עכשיו, אנה אומרת שעמוס עוז אומר שדוב סדן היה גדול, הוא בסך הכל היה 1.50 מטר, לא גבוה מדי, אבל אולי כבר אמרתי לכם פעם, מכיוון שדוב סדן היה מורה שלי, אני יודע שהוא שלט בתרבות היהודית במשך 800 שנה. הוא אחד האנשים המעטים באקדמיה, כן, שהיה מסוגל
לקרוא ולהבין ולכתוב על מקורות יהודיים במשך 800 השנים האחרונות. טוב. אני לא ידעתי שדוב סדן היה, how to say, the left party. היה מה? left party, אדם, מה אנחנו מדברים left? he was not מפלגת right. שמאל. אנה אומרת שהיא לא ידעה שהוא היה שמאלני. הוא לא היה שמאלני בכלל. הדוב סדן, קודם כל, כשהוא עלה ארצה ב-1925, כן? הוא היה חבר של מפלגה דתית, ובכנסת, דוב סדן היה חבר כנסת תקופה קצרה, הוא היה חבר מטעם, לא מטעם מפא"י, אלא מטעם האיחוד בין מפא"י, תנועת העבודה, ואחרי שנה, שנתיים, הוא ראה שזה לא בשבילו, שהוא מאבד את הזמן, מבזבז את הזמן, והוא פרש מהכנסת. ויש אנקדוטה על דוב סדן והכנסת. דוב סדן נכנס לכנסת כחבר כנסת מטעם תנועת העבודה, והוא מספר מה קרה ביום הראשון שהוא הגיע לכנסת. אז הוא הגיע לכנסת, חבר כנסת חדש, ומישהו בכנסת הסביר לו איפה כל החדרים, איפה יש ישיבות, מה הכנסת עושה, ודוב סדן מספר ככה, אני נכנס לכנסת, ומישהו מהכנסת מדריך אותי, מסביר לי כל דבר בכנסת, ואנחנו הולכים ממקום למקום, ואני רואה אדם. אז אני שואל את המדריך שלי, מי הוא האיש הזה? אז המדריך שלי, אומר סדן, אומר לי, האיש הזה הוא האיש של שמעון פרס. טוב, ממשיכים ללכת, ורואים עוד מישהו. סדן שואל את המדריך שלו, ומי הוא האיש הזה? אז המדריך שלו אומר לו, האיש הזה הוא האיש של, אני יודע, של רבין. טוב, סדן לא מבין, הוא אומר, כל פעם שאני שואל אותך על מישהו בכנסת, אתה אומר שהוא איש של מישהו אחר. אין פה אף אחד שהוא איש של עצמו? כן? באירוניה, הוא סיפר את האנקדוטה הזאת. הוא ישב, נדמה לי שהוא נכנס ב-68, ישב שם שנה או משהו כזה, וראה שזה לא בשבילו, והוא פרש מהכנסת. הוא לא היה שמאל, הוא היה איש המפלגה של המצפון של עצמו. למשל, כאשר ששת הימים קרה ב-67, אני זוכר שהיה ויכוח, כן? כן להחזיר את השטחים, לא, בהתחלה ממש. ואני זוכר שדוב סדן אמר, אם אלוהים עשה לנו נס, ואנחנו יושבים גם ביהודה ושומרון, אז אנחנו נלך להתווכח עם אלוהים, כן? אז אנא, הוא לא היה איש שמאל, הוא היה איש של המצפון של עצמו. זה היה translated like described that was the writer גדול, שמאלה, כמו זה היה... אנה, את מדברת על דוב סדן או על עמוס עוז, כשאת אומרת שהוא לא, היה... סדן, דוב סדן. There was,
in the book was so presented, but not by the Oz, but the translator. There was presented as who is the Sadandov. It's not the word of the Oz. לא. העניין הזה, גם עמוס עוז, גם סדן, אלה נושאים מאוד רחבים שכרגע אנחנו רוצים לחזור ליחיאל פיינר, אז עניתי לאנה מה שיכולתי בקצרה, והאם זוכרים איפה שהפסקנו? אני זוכר שהפסקנו במשפט איפה שיחיאל פיינר יורק, ומה הוא יורק. ובסוף הפגישה הקודמת, אני העמדתי מין דילמה, מצד אחד יחיאל פיינר מדבר על המשורר שעומד על ההר הקדוש של השירה, ובמשפט שהתחלנו לקרוא, פתאום המשורר יחיאל פיינר יורק דם, ויש פה איזו סתירה שהיא תתברר יותר כשנמשיך. אז אולי שלמה יחשפי המשפט הזה, נתחיל שם. מצאת, שלמה? שלמה שומע? אונשפייט זה תחילת הפסקה השנייה, שלמה. אתה על השק. יהודית הגיעה היום? לא, היא לא כאן, אני שלחתי לה מסרון בוואטסאפ לשאול מה קורה. כן. אז לא קיבלתי תשובה עדיין. אוקיי. כן, שלמה. שלמה שומע אותנו? אדם, אתה לא יכול לפתוח את המיקרופון של האחרים, נכון? לא, עכשיו אתם שומעים אותי? כן. כן, עכשיו... Speit euch der Dichter sein Lied wie a Flamm. Feierdig Stück Blut. זהו. ושפייט euch der Dichter, רגע, עד פה. ושפייט euch der Dichter sein Lied wie a Flamm feierdig Stück Blut. פלאם פיירדיק שטיק בלוט זה שם עצם אחד, עם הרבה אדיאקטיבים. יש פה פשוט נקודה באמצע, טוב. כן, כאשר המשורר יורק את שירו, כמו פלאם פיירדיק שטיק בלוט, איך היית מתרגם את זה? זה שם עצם אחד. אז תחפש קודם את יחידת חתיכת דם לוהבת. כן, זאת אומרת, וכאשר המשורר יורק, מסלק מתוכו דבר לא טוב, כמו שאמרנו הפעם שעברה, תמשיך. Wissen mir, wer hört die Summen von Shira in sein Mutterleib aneglit. לא, אונגגלית, לא אנגלית, אלא אונגגלית. אונגלית. למד יוטט בסוף. אז אני חוזר, כדי שלא נאבד את הקשר. וכאשר המשורר יורק את שירו כחתיכת דם יוקדת, וייסנמיר. שלמה? וייסנמיר אנחנו יודעים, ורשהות. כן. Die Summen von Shira in sein Mutterleib angelegt. אונגגלית. אונגגלית. אנחנו יודעים, wer es hat
דיזומן פון שירה, איך תתרגם דיזומן פון שירה? אז אנחנו יודעים מי... זומן, מה זה זומן? אני לא יודע. זומן זה את גרעיני השירה, כן? גרעיני השירה. מה שזורעים, כן? מי את גרעיני השירה? In seiner Mutterleib angelegt. אונגגלית. Angeglickt. ורסהות אונגגלית, זהו הפועל. מי הצית, מי הדליק Angeglickt, את כן. גרעיני השירה in sein Mutterleib. מוטר זה אימו, לייב... לא, רגע. השם העצם זה לא מוטר, שם העצם זה מוטרלייב. זה מורכב יותר. מוטרלייב, לייב אמרנו שזה האור, הגוף של אמו. מי הדליק את גרעין השירה בגוף אמו כשהוא עוד לא נולד? Oi bringen ihnen Dichteret Eugen zwei Meneures. תקרא את זה עוד פעם, כי יש שם כמה כשלים בהיגוי. Oi brennen ihnen Dichteres Eugen zwei Meneures. מה המילה הראשונה שקראת ביידיש? אויב. א' ו' י' ב'. רגע, לפני האויב יש נקודה? כן. אוקיי, אז אם יש נקודה, האינטונציה של המילה אויב לא יכולה להיות כאילו המשך של המשפט הקודם, אלא אויב, זברנן, כן? אויב ברנן אינם דיכטרס אויגן צווי מנורוס, וייסן מיר... רגע, תרגום. אם דולקות בשירתו שתי... לא כתוב בשירתו. אינם דיכטרס. סליחה? אינם דיכטרס. דיכטרס. דיכטרס, של כן. המשורר. מה של המשורר? אינם דיכטרס אויבן. בעיני המשורר שתי מנורות. אוקיי. אם דולקות בעיני המשורר שתי מנורות, הלאה. וייסן מיר, לא וייסן, אלא וייסן מיר. וייסן מיר, ורסהות די פלומן דורט אין זי... לא, פלומן זה שזיפים, ופה זה פלאמן. פלאמן, דרס איז זי אנגצינדן. אתה לא רואה את הקמץ? אני רואה, בוודאי שאני רואה, אבל אני שוכח אותו. אוקיי. אנחנו יודעים מי ורסהות, למי יש... לא, תראה. הכשל למי שקורא את פיינר, הוא שהמשפטים שלו מאוד ארוכים, וצריך מיד לחפש את הפועל. אם אתה לא מוצא את הפועל שהוא נמצא דחוי אחורה, קדימה, אז לא תבין. אז ורסהות, מהו הפועל? ורסהות, די פלומן דורט אנגצינדן, זה הפועל. אונגצינדן. אז אנחנו יודעים, אם רואים בעיניים של המשורר שתי מנורות דולקות, וייסמיר יודעים, אנחנו יודעים. ורסהות אונגצונדן. מי הצית את המנורות האלה? מי הדליק, אבל עד האונגצינדן, מה הוא אומר עוד? ורסהות די פלאמן דורט אין זי אונגצינדן. ורסהות די פלאמן דורט אין זי אונגצונדן. יודעים אנחנו מי הדליק את הלהבות, די פלאמן דורט, בתוך המנורות. אני מתנצל, אני חייב לצאת בשביל לפגוש הורים, אני אחזור עוד כ-20 דקות. יש מישהו שיכול לשתף במקומי? אני הייתי מבקש שבלה, שהיה לה כבר ניסיון,
אין בעיה, אבל אני יכולה, אתה מאפשר לי את זה, אדם? כן, רק רגע. אני ממש מתנצל. תאפשר לי גם שיתוף שאני יכולה להריץ את הטקסט. כן, את עכשיו נהיית הוסט. יופי, מעולה. אוקיי. אני רוצה להגיד, לאור הניסיון של שלמה כרגע, ולאור מה שאני אומר בכל שתי הפגישות האחרונות שלנו, המשפטים של יחיאל פיינר הם משפטים ארוכים, והתוצאה של זה, זהו קושי לזהות מיד איפה הפועל של המשפט, ואיפה שם העצם של המשפט. ולמה ככה? מכיוון שבמשפטים הארוכים של יחיאל פיינר, הפועל מופיע לקראת סוף המשפט. ושמות העצם במשפט מלווים תמיד, אני כמעט באופן סטטיסטי חושב שאני צודק כשאני אומר, ששמות העצם במשפטים האלה מלווים תמיד ביותר מאדיקטיב אחד. לפעמים הוא מזכיר שם עצם עם 2-3 אדיקטיבים. ולכן, כשאתם קוראים משפט של יחיאל פיינר, הדבר הראשון אחרי שאתם גומרים לקרוא קטע, זה לזהות קודם את הפועל, על מה הוא מדבר, ומיד אחר כך, מהו שם העצם. רק אחר כך ננסה לראות מה הם שמות התואר, כן, של העצם. אם אנחנו מנסים להבין בסדר הזה, קודם מהו הפועל, אחר כך מה שם העצם, אחר כך מה נאמר, איזה סוג שם עצם זה, זה יקל עלינו לדעתי להבין את הסינטקס של יחיאל פיינר. עכשיו אני רוצה להגיד עוד דבר. אני שואל ואני עונה, או אולי אני שואל ונותן לכם לענות, ואם לא אני עונה. מדוע אתם חושבים, כי ראינו כבר כמה דוגמאות שמוכיחות מה שאני אומר, משפטים ארוכים, והפועל לקראת הסוף, ושמות עצם עם הרבה שמות תואר, מדוע אתם חושבים שזהו הסגנון של יחיאל פיינר? השאלה שלי היא פרובוקטיבית, אבל לא כדי לבחון אתכם, אלא כדי לעורר מחשבה, ואחר כך אני אגיד מה אני חושב היא התשובה. מה אתם אומרים? מדוע המשפטים של יחיאל פיינר לאורך כל הטקסט הזה ארוכים, הפועל לקראת הסוף, ושמות העצם עם הרבה שמות תואר? השפעה של דייטשמריזם? זו דעה אחת, עוד מעט אני אתייחס לזה. מי עוד? אני לא קובעת. השערה, בסדר. עוד מעט נטפל בהשערה הזאת לפי איך שאני רואה. מי עוד יש לו השערה? מדוע משפטים של יחיאל פיינר ארוכים וכאילו מסובכים? האמת שהם לא מסובכים, רק שצריך לזהות קודם את הפועל, אחר כך את שם העצם, אחר כך את שמות התואר. יש עוד השערה? יאיר? לא. שלמה? אוקיי. האם בטקסטים אחרים יש לו משפטים קצרים? זו שאלה טובה. האם בטקסטים אחרים יש לו משפטים קצרים? אנחנו צריכים להבדיל אצל יחיאל פיינר בין טקסטים עיתונאיים, זאת אומרת בפרוזה, לבין טקסטים שיריים, זאת אומרת בשירה. מכיוון שהשירה בכלל, על פי טבעה, היא יותר דחוסה
ודורשת יותר קיצור, אז בשירים הדבר יותר קצר, אם כי עדיין הסגנון המיוחד שלו יורגש בצורה כזאת או אחרת. במאמרים, אני חושב שאתה צודק, אנחנו נראה את זה אולי בעתיד, המבנה של המשפט שלו גם כן ארוך, אולי לא כל כך כמו במניפסט הזה, שאחר כך אני אגיד למה אני קורא לו מניפסט, אבל זה הסגנון שלו, ולכן השאלה שלי, יחיאל פיינר היה דובר יידיש מלידה, למה הוא כותב, ואני רוצה להגיד שהסגנון שלו הוא די ייחודי לעומת סופרי יידיש חילונים. האם שפת האם שלו לא הייתה פולנית? חס וחלילה. הוא במשפחת פיינר, אני כמעט בטוח שהם דיברו יידיש. פולנית בכלל לא. זו הייתה משפחה עם שורשים חסידיים, כן. אבל נתתי לכם רמז כשאמרתי שהסגנון שלו ביידיש יותר ארוך מאשר אצל סופרים חילונים. בסדר, לא נענה אתכם בעין. ההשערה של בלה, שיכול להיות פה השפעה של גרמנית, אני לא חושב, וההשערה שלי היא כזאת. אדם כמו יחיאל פיינר, שמגיל 4 למד בחדר, אצל הקוז'יגלובר, אחד הרבנים הידועים שאחר כך היה גם מורה בישיבת חכמי לובלין, מגיל 4, סליחה, אני טועה, מגיל 8, בגיל 4 הוא למד אצל רבי אחר בחדר, ומגיל 8 למד אצל הקוז'יגלובר, ואחר כך למד בישיבות בוורשה, ואחר כך למד בישיבת חכמי לובין, זאת הוא היה בן תורה. אני טוען, אני משער, שבן תורה, לא רק יחיאל פיינר, על פי השכלתו התלמודית, יהיה לו נטייה, אם הוא מודע ואם הוא לא מודע, לנסח משפטים ארוכים כשרשרת. לפני שאני מסביר למה אני אומר את זה, האם מישהו יכול להסכים איתי ולהסביר למה אני אומר מה שאני אומר? כן, בהחלט, כי הגמרא יש בה משפטים ארוכים עם תת משפטים, זאת אומרת, מישהו אומר משהו ואחר כך הוא נכנס למהדורה, להמשך המשני, ומהמשני השלישוני, ואחר כך לאט לאט הוא הולך בחזרה. זאת אומרת, זה משפטים ארוכים שמתפצלים לעוד משפטים ולעוד משפטים. יאיר, הסברת את זה יותר טוב ממה שאני מסוגל. עכשיו אני אגיד את זה בנוסח שלי, ואוסיף משהו. כשלומדים גמרא, כן, הרי אני מדבר על לימוד הגמרא לפני שטיינזלץ, לפני שהיה תרגום לעברית. כשלומדים גמרא, בגמרא אין פיסוק, נכון? אין פיסוק. אתה צריך על פי התוכן, על פי המהות של הדיאלוג, לדעת איפה לעצור ואיפה לשים פסיק, ומכיוון שהגמרא
ואני חושב שאני לא טועה, מנוסחת באופן חסכוני, הרי כל פעם שאתה מתייחס למספר מילים בתוך הגמרא, יש מאחורי המילים האלה עוד כמה הנחות שאתה צריך לתת להם קול כדי להסביר מה כתוב. זאת אומרת, אם אני צודק, הגמרא מורכבת ממילים מפורשות, אשר בגלל סגנון הגמרא, הן נתמכות על ידי מילים שלא נכתבו, אבל שיש לקחת בחשבון, בזמן שאתה מסביר מה שכתוב בגמרא. כי עצם הסגנון של הגמרא, משתמש במילות קוד, שמעוררות אצל המסביר מה כתוב, לא רק מילה אחת, אלא כמה השערות והנחות כדי להסביר מה כתוב. אני לא יודע אם הסברתי נכון. עוד יותר, בגלל שעצם האופי הדיאלוגי בגמרא, ועצם השימוש במילות קוד שמאחוריהן יש, הייתי אומר, מבנה שלם, שבגמרא אתה מתמצת בכמה מילים בודדות, אבל הלומד גמרא יודע להגיד את כל המבנה כדי לטעון את טענותיו, הרי שבין התורה שלומד גמרא, מעצב סוג של מנטליות החושבת בשרשורים. סוג של מנטליות דיסקורסיבי, לא כמו צברים במדינת ישראל. אתם מכירים את העניין הזה, שכשאתה מתחיל לדבר בימינו, הצעירים אומרים אל תחפור. נכון? זאת אומרת, אם אתה חס וחלילה בימינו, מדבר בפני הדור הצעיר שלא למד גמרא, אם אתה מדבר בשרשור סיבה ותוצאה, הוא בונה משפטים ארוכים, ששם כל דבר קשור לדבר שבא אחריו, ואתה לא מדבר סטקטו, טק, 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 בלי לקשר, אז אתה נקרא לסדר. כי הדור בימינו בארץ, זו השערה שלי, המנטליות שלו בנויה לגמרי אחרת מהמנטליות של לומד גמרא. לומד גמרא חי בדיאלוג תמידי עם הטקסט ועם אלה שיכולים לערער על טיעוניו. בימינו הספק יוק. בימינו כל אחד יודע בדיוק מה הוא חושב, ובאמת אין ספק, ועל כן אין צורך להתלבט ולהגיד, אמנם זה ככה, אבל אם אתה תגיד שבכל זאת זה אחרת, אז אני אגיד. אז התשובה שלי בקיצור, השערה שלי היא, שהסגנון של משפטי פיינר, זהו סגנון של לומד תלמוד, שהוא בדיאלוג תמידי, אבל גם לוקח בחשבון יותר אלמנטים בטיעון שלו, מאשר האדם הצעיר בימינו.
ואם זה לא ברור מספיק מה שאני אומר, אני אגיד ככה. אני כמעט בטוח שאתם תסכימו איתי שכל אדם, במיוחד בימינו, אבל תמיד בעצם, כל אדם, התודעה שלו מופצצת על ידי החוץ באלף אלפי רשמים, שהתודעה לא מסוגלת לקלוט את כולם ביחד. כל אחד מאיתנו תמיד מגיב למציאות מבחוץ, וטקסט זה גם כן מציאות מבחוץ, על פי מה שהוא מסוגל לקלוט, שזה תמיד פחות מאשר כל הגורמים שמתנפלים על תודעתו. ולומד התלמוד, בגלל שהוא חונך מעצם לימוד הגמרא, לקחת בחשבון כל אפשרות של הפרחת טענותיו מצד זה או מצד אחר, בניואנס כזה או אחר, מאוד רגיש לתיאור המציאות שהוא מדבר עליה, עד כמה שיותר בצורה מושלמת, אבל עדיין כל אדם, גם מי שלומד גמרא, מוגבל מהיכולת של להביע את הטוטליות של הקיים על פי מגבלות התודעה של עצמו. אני מצטער על הפילוסופיה הזאת, אבל זוהי הדרך שבה אני מנסה להסביר מה שאמרנו עד עכשיו. טוב, שלמה, נמשיך. Mnod wissen mir wird Flommen dort in sein angezogen. Weil nicht לא. אם אתה חוזר בינך לבין עצמך ואנחנו שומעים, תנסה לקרוא בדיוק מה שכתוב. מה זה היו המילים האחרונות? Weißen mir, wer... לא weißen. Weißen mir, wer שהות die Flammen dort und sei angezündet. In sei angezündet. אוקיי, משפט הבא, שלמה. Weil nicht so auf den Parnas an... פרנס, הפרנסוס, במיתולוגיה היוונית, ההר הזה, פרנס, כן, weil nicht so auf den Parnas, an Ort für zufällige Gesucher, לא, צופליקה מה? גזוכר. לא כתוב גזוכר. לא יודע במה יש מתחת לאלף, אבל נראה לי כמו פתח. לא, זה גות זוכר אולי. איך? גות זוכר. לא. לא זה מה שכתוב. כתוב או גוזוכר או גזוכר. בלה, מה את אומרת? שנייה, אני קצת איבדתי את הטקסט, תכף. אני חושב שזה בזוכר. זה בית? לא. גזוכר. אדם? אני חושב שזה בזוכר. בזוכר, אוקיי. אני מניח שאתה צודק. צופליג בזוכר, יחיד... לא. שלמה. ואין נשתו? אוקיי, בסדר. לא, רגע, אני רוצה להסביר לך למה אני עוצר אתכם כל הזמן. בגלל שהמשפטים ארוכים, אנחנו מנסים לקחת חתיכות משמעות, אחרת כולנו נלך לאיבוד. כן. שלמה, מה שקראת... הואיל ואין על פרנס, על הר הפרנס... אני מתייאש, אני לא מבין מה שקראתי. אוקיי, תקרא את זה ביידיש ואני אתרגם.
weil nicht da auf dem Parnas und Ort für zufällige Besucher. זהו, צופליקה בזוכר. אז אומר יחיאל פיינר, כאשר בעיני המשורר, אני חוזר אחורה כי הכל קשור, כאשר בעיני המשורר אנחנו רואים שלהבות נדלקו במנורות שלו, שקודם דיבר עליהם, כן? יודעים אנחנו מי הדליק את האור הזה. איך אנחנו יודעים? וייל נשתו, מכיוון שאין אויפון פרנס, אין על הר הפרנסוס, ההר הקדוש של השירה, כן? זה ההר הקדוש של השירה במיתולוגיה היוונית, קיין אורט, אין מקום במיתולוגיה היוונית, בהר הקדוש של השירה, אין מקום פר בשביל צופליקה בזוכר, בשביל מבקרים מקריים, צופליקה. כן? יחידים? עכשיו, עדיין, סליחה, פרופסור, אנחנו רגע, עדיין, תרגמנו את המילים, ועדיין הדברים לא ברורים. אז אני רוצה להסב את תשומת לבכם. פיינר אומר, כן? פיינר אומר, שאם רואים שלהבות נדלקו במנורות אצל המשורר בעיניים. מה זה מנורות? סליחה, יש שואל, מה פרנסוס זה היה אדם הוא לחטאות שטן, כן? לא, הפרנסוס במיתולוגיה היוונית זה ההר, איפה שהמוזות של השירה ושל האומנות נמצאים, זה בדיוק ההפך, השטן אין לו שום מקום שם. פה צריך להכיר קצת מיתולוגיה יוונית. ועצם העובדה שפיינר קופץ לדבר על מיתולוגיה יוונית, ועל זה שהמשורר נמצא, כל משורר, גם הוא. הרי הוא אמר בהתחלה, אם אתם זוכרים, שהמשורר נמצא על ההר הקדוש של השירה. ההר הקדוש זהו הפרנסוס. כן? יחיאל פיינר אינו מבדל את עצמו, אינו מפריד את עצמו כיהודי מהשירה העולמית בכל הדורות. זוהי המהפכה הגדולה בתוך אגודת ישראל של צעיר כזה, כן? כבן 20, שהוא אומר, אני אומנם יהודי, אבל אני כמשורר לוקח חלק, כן, בהר הקדוש של השירה של כל העמים. ואז הוא אומר, ואם רואים... ששם אסור לבקר באופן אקראי, וצריך להיות שם באופן קבוע. נכון. זאת אומרת, אבל אני, לפני שאגיד זאת אומרת, חשוב לי העניין הזה של המנורות. כשהוא עובר פתאום, כן? פה יש, הייתי אומר, מהפכים פתאומיים ממשפט למשפט. קודם הוא דיבר על לירוק חתיכת דם בוערת מתוך גופו, שזה אמירה של חולי, והוא עוד אומר במשפט שקראנו קודם, כן, שהבעירה הזאת נדלקה עוד בגוף אמו, כן, ופתאום הוא חוזר להר הקדוש של השירה, ואומר משהו אחר, אם נדלקו
להוות במנורות של הביניים של המשורר. המנורות האלה הם סמל הפוך מחתיכת הדם שהוא יורק. המנורות, כן, אני כרגע אולי אין לנו, לא כדאי שניכנס לוויקיפדיה ונסתכל, המנורות הם סמל של השראה רוחנית יהודית. אתם זוכרים, יש לנו מנורות 7 הקנים, זה כיום הסמל של כנסת ישראל, נכון? לא מדובר במנורות חנוכה, אלא מדובר במנורה ב7 הקנים, שהיא סמל של עצמאות יהודית, של רוחניות יהודית. אז הוא אומר, בפרנסוס אין מקום למבקרים צופליקה, מקריים. עכשיו נראה איך הוא מסביר את זה, למה אין מקום. שלמה, עוד קצת? יחידים אינדיבידואלי גייסר. לא, יחידים אינדיבידואלי גייסטר. זה סוף המשפט, הוא אומר, על הפרנסוס, אין מקום נשתוק אין אורט, פרצופליקה בזוכר, למבקרים מקריים, והוא מסביר מה זה מבקרים מקריים שאין מקום בשבילם, אין מקום ליחידים, עוד פעם תגיד, יחידים אינדיבידואלי וגייסטר, זאת אומרת אורחים יחידים. אין מקום לגייסטר, לאנשי פרטיים, אנשים פרטיים אינדיבידואליים, וגם אין מקום לרוח שלהם כאנשים גייסטר זה רוח, כן. גייסטר זה רוח. הכוונה היא שעל הפרנסוס, וזה מתאים למה שהוא אמר קודם, המשורר הוא שליח ציבור, הוא משקף לא אנשים יחידים עלי האדמה, אלא הוא משקף את העוצמה של דורות, כן? של רוח היהדות. בלה, בבקשה. Ein herrlicher Mosaik, Gemisch von Farben stellt mit sich פה, זה נורא קטן, אני אנסה טיפה להגדיל את זה. שטלט מזיך פור. רגע. רואים כאן? אוקיי. שטלט מזיך פור דר פרנס. רגע, עד פה. אוקיי. Ein herrlicher Mosaik. חכי רגע, בלה, הפועל, קודם, הפועל אחר כך שם העצם, ואז נלך לתרגם באופן סדיר, כן. מהו הפועל במשפט כאן? אני לא יודעת, הרלכה נשמע לי כמו שם תואר, לא? זה נכון. לא אמרתי שהפועל הוא שם, איפה הפועל? תחפשי אותו. Ein herrlicher Mosaik, Gemisch von Farben stellt mit sich vor der Parnasse. Stellt mit sich vor. פה. זה שטלן משהו. מישהו יכול לעזור, שטלן זה חלק של הפועל. מהו כל הפועל? זיך שטלן? לא, זיך זה רפלקסיבי, זה לא חלק של הפועל ממש. מהו הפועל? שטלן זה חלק. איך? שטלט מיט. מיט זה מילת יחס, לא? פורשטלן? בדיוק. פורשטלן. אני מזכיר לכם, אמרתי לכם
שהוא דוחה את הפועל קדימה, לא מההתחלה. פורשטל, מה זה פורשטל? שאלה טובה. מילה די בשימוש ביידיש, רק שפה כאילו היא מחוץ לאיזה קונטקסט שאתם מכירים. להציב? להציג. להציג, אוקיי. פורשטל, מייצג. עכשיו, שם העצם. אני מציע לכם שיטה יותר קלה להבין משפט מסובך. להציג, מהו שם העצם? מוזאיק? כן, אבל שם העצם שקשור לפועל, שכבר גיליתם שזה פורשטל. המוזאיקה הנהדרת. אני שואל, הפועל פורשטל קשור לאיזה שם עצם? במשפט הזה יש הרבה שמות עצם. דר פרנס? אנחנו מחפשים שם עצם שקשור לפועל פורשטל. לאט לאט. פרבן, צבעים? איך זה קשור למייצג בפורשטל? Von Farben stellt mit sich vor der Parnass. מהו שם העצם שקשור לפועל פורשטל? המוזאיקה היפה, שהיא תערובת של צבעים, מוצגת... שלמה, אל תרוץ. אז דר פרנס? מה, בלה? דר פרנס? נכון. דר פרנס שטלט mit sich vor. הפרנסוס, אותו הר קדוש של שירה ואומנות, מייצג. תשימו לב שכל זה נמצא בסוף המשפט, אבל עכשיו שאנחנו יודעים, אני לפחות יודע, שמדובר במשפט הזה, הפרנסוס מייצג, עכשיו נתחיל מההתחלה. מה המילים הראשונות שקראת בלה ביידיש? אנהר לכם מוזאיק. אוקיי, הפרנסוס מייצג, ההר לכם מוזאיק. הפרנסוס מייצג מוזאיקה הגונה, הרלך במובן של הגון. אוקיי. תשימו לב, הכל טופסי טורבי, כמו שאומרים, עומד על הראש. שם עצם והפועל בסוף המשפט. אבל ברגע שאנחנו תופסים את זה, אנחנו גם מבינים את ההתחלה. הפרנסוס מייצג מוזאיקה הגונה, הלאה, בלה? הגמיש מתפרבן. אוקיי, הפרנסוס מייצג מוזאיקה הגונה, שהיא גמיש ערבוביה של צבעים. אוקיי. הלאה. ידר מטוף אין זיינטל. רגע, עכשיו תקראי עוד פעם את כל המשפט אחרי שתרגמנו אותו, מההתחלה. אנהר לכם מוזאיק, הגמיש פון פרבן שטלט mit sich vor der פרנס. זהו. האם אתם חשים את המבנה שהנושא הוא בסוף היחידה הזאת? זה עניין של להרגיש את השפה. זה כל כך מזכיר לי את שיעורי הגרמנית. כן. מאוד. אוקיי, בסדר. יכול להיות שמבחינה סינטקטית, כן? אנחנו יכולים בגרמנית לבנות גם ככה, אבל המסקנה המודעת שלנו צריכה להיות, לא תמיד ביידיש הנושא נמצא בהתחלת המשפט. צריך קודם למצוא את הפועל ואת שם העצם, אם באותו משפט יש הרבה שמות עצם, את שם העצם שקשור לפועל, ואז הדברים יסתדרו. זה אני אומר, השאלה אם אתם מרגישים את זה במשפט הזה.
יאיר, מה אתה אומר? יאיר שומע? אני שומע, עכשיו אני מתחיל, שאמרת, אני מתחיל להפנים את זה. כן. אוקיי. שלמה, מה אתה אומר? כן, אני מסכים. אני רוצה לומר לך שבמשפט אייכמן היה מתורגמן בשם רוזן. כן. והוא תרגם משפט, ובסופו אמר, אפס עצור ועזוב. ואז השופט לנדאו שאל אותו מה זה, אז הוא אומר שבגרמנית יש איזושהי מילה ששוללת את כל המשפט אחורנית, והוא מצא שהתרגום שלה הוא אפס עצור ועזוב. אז הנה אני רואה את זה. כן, בסדר גמור. בסדר גמור. משפט הבא, בלה. ידר, כן, אחרי פרנס יש פסיק. כן. ידר מטוף, או זה בעצם מעברית, אז זה מעטוף in sein Talles von der besonder קוליר. ידר מעוטף, לא? כתוב מעטוף, לא מעוטף. ידר מעוטף, אולי. כל אחד עטוף בטלית שלו. ידר כנראה מעוטף, אולי, כן. in sein Talles von der besonder קוליר. כל אחד עטוף בטלית שלו בצבע אחר. זאת אומרת, בצבע מיוחד. ברוח, סליחה? פונה בסונדר קוליר. מצבע אחר. כן, צבע מיוחד. צבע נפרד. כן, בסדר. מה שפיינר אומר כאן זה ברוח התחלת המילים שלו במבוא. ידר, כל אחד, הוא לא מתכוון כל משורר יהודי. כל משורר, כן, וכל אומן, יהודי או לא יהודי, עטוף בטלית, זאת אומרת, באותו דבר שהוא בשבילו חלק מעבודת האומנות, בצבע מיוחד. הלאה. צ'ייקובסקי vergeht in מסוקסדיקר מורגנרויט גזנג. לא מסוקסדיקר, אלא מסיקסדיקר, ממתוק. כן, מסיקסדיקר מורגנרויט גזנג. אוקיי, אז הנה פיינר מסביר מה זה ידר כל אחד. למשל הוא אומר צ'ייקובסקי, כן, המוזיקאי צ'ייקובסקי. אני חושב צ'ייקובסקי היה יהודי או לא? לא. לא, זה היה רוסיה. אני יודע שזה רוסיה, אבל אני בכוונה שואל, מפני שפיינר מדבר פה על אומנים ומשוררים מכל העמים, לא רק היהודים. אז הוא אומר, הנה, על ההר הקדוש הזה של השירה או של האומנות, צ'ייקובסקי פרגייט. איך היית מתרגמת בלה פרגייט? פרגייט... זה מילה לא פשוטה. זה כמו שוקע, כמו שוקעת או משהו. זה בכיוון, פרגייט כאשר מישהו בשיא ההשראה, בשיא האמוציה, מגיע לפרוקסיזם של רגש, אז לא יודע איך נגיד את זה בעברית, צ'ייקובסקי, נפשו קלה, היית אומר, כן? אוקיי. Vergeht in מסיקסדיקר מורגנרויט גזנג, נפשו קלה בשירת בוקר אדומה מתוקה. כן. הלאה. מיקלאנג'לו is tiefer בין השמשוס מלנכוליה. רגע, ומיקלאנג'לו, מה המילה אחרי מיקלאנג'לו? in tiefer כן. בין השמשוס מלנכוליה. אז ודאי שמיקלאנג'לו לא היה יהודי. אז הנה מדברים פה על האומנות העולמית, וכל אחד עם הטלית שלו ועם הצבע שלו. אז מיקלאנג'לו
עושה מה שהוא עושה באומנות, עם טיפר מלנכוליה, מתוך מלנכוליה עמוקה, מה עוד? בין השמשוס. בין השמוש זיקר. מלנכוליה עמוקה של בין השמשות. כן? כאשר היום נוטה לערוב ולהיות לילה. הלאה. ליצמן לא היה חותם על זה. מי? ליצמן. לא, ודאי שלא. ליצמן שולל את העולם, אני מניח, הלא יהודי. בשבילו, מה שלא יהודי לא בא בחשבון, וזהו ההבדל הגדול. מה? אתה מדבר על בן אדם מאגודת ישראל. אני מדבר על אדם באגודת ישראל, אשר יחיאל פיינר, נציג צעירי פועלי אגודת ישראל, עשה מהפכה מסוימת בשנות ה-30, והוא חרג מתוך הסגירות של אגודת ישראל, כן? והוא ידע כל כך טוב כמו ליצמן, שבתורה כתוב שהיהודים הם ממלכת כהנים וגוי קדוש. המילה גוי זה עם, וכשאנחנו אומרים הגויים, המשמעות הראשונית זה עמים אחרים, או עמים, והמילה גוי כדבר דרוגטיבי ושלילי, זה לא המשמעות המקורית בתורה. כשאנחנו אומרים היום גוי ושרים, כן, איך השיר הזה בפולקלור, כן, גייטר שנקלריין, טרינקם וילר, ויילר איזה גוי. הדברים האלה הם קומה נוספת של תגובה יהודית לרדיפות, אבל המילה גוי היא לגיטימית, הכוונה זה עם, וגם אנחנו גוי. כן, ועשיתיך גוי גדול, עצום ורב. ודאי, ודאי, כן. וסיפרתי לכם אולי, ואני אחזור על זה כי זה מאוד סימפטומטי, לבלבול של מושגים בדורנו, ואפילו בין בני דורי. אחד הוויכוחים על סכינים במשפחתי בזמן הסדר, היה האם מותר בהגדה של פסח, כשקראנו את ההגדה, להגיד שפוך חמתך אל הגויים. שפוך חמתך אל הגויים. איזה גזענות. לא נגיד את זה. אז אני אומר, רבותיי, אתם שמים את הפסיק במקום הלא נכון. כתוב בהגדה, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך. א', המילה גויים זה עמים, ולא מה שאתם חושבים. וב', לא כתוב אל הגויים פסיק, כתוב אל הגויים אשר לא ידעוך. אתם עושים טעות כפולה. זה לא עזר, והסכסוך הפנים משפחתי קיים עד היום. ולך תדבר עם היגיון, עם אנשים שחושבים שהרציו מדריך אותם בחיים. אני מצטער להביא דוגמה אישית, אבל היא דוגמה קלאסית, איך אפשר לסלף את המקורות כאשר לא לומדים מספיק. בלה, תמשיכי. Azoi ist sie schon die tausend Strunesdicker Klinigen Dichtung. אוי ואבוי, יש שתי מילים שלא הבנתי. azoi ist schon, עוד פעם? Azoi ist sie schon die tausend Strunesdicker Klinigen Dichtung. כלי ניגון?
כלי ניגון. דיכטונג. אוקיי. תנסי לתרגם, אין ספק שיחיאל פיינר הוא יצירתי, כן? הוא משתמש במילים שכולנו מכירים, אבל נותן להם איזשהו משמעות לא רגילה בדיבור היומיומי, כן. אז זוהי איזי שוין, מה שם העצם? אוקיי, שם העצם כאן זה הדיכטונג, השירה, נכון? ומה, יפה, ומה תואר השם? כך, לא, קודם תוארי השם. מה אומר על הדיכטונג? מה? טויזנט סטרונסדיקר, אלפי המיתרים, כך היא השירה, בעלת אלפי המיתרים. כך היא השירה שהיא כלי ניגון בעל אלפי מיתרים. בעל אלפי מיתרים, אני רוצה להבין שהוא מדבר כאן שכל העמים אמרו שירה וכל העמים כתבו שירה. ככה היא כבר, כן, השירה בעולם. הלאה, משפט הבא. איינר חולמת בעיר וגן וייס שנייקה לבונן נכט. עד פה. אוקיי. עכשיו הוא מנסה להגיד את הגיוון הגדול של השירה העולמית. כן, איינר? איינר חולמת בעיר וגן וייס שנייקה לבונן נכט. כן. איינר חולמת בעיר. אחד חולם אצלה, אצל השירה, כן. על וייס שנייקה לבונן. לילות לבנים, לילות ירח לבנים כמו שלג, או לילות ירח מוצגים. בסדר גמור. אז ודאי שיחיאל פיינר לא מתכוון כאן, כך אני חושב, לשירה יהודית. הוא נותן דוגמה, כן. בכל העולם יש שירה, אז יש כאלה שחולמים על ירחים לבנים מכוסי שלג בלילות. הלאה. גלזרנה פלצין רגע, גלזרנה פלצן, לא? פלצן. ארמונות זכוכית, ארמונות בדולח. כן. אויס גטרויפטה בת מלכס. אויס גטרוימטה. אויס גטרוימטה, כן, הכתב כאן הוא קצת... אויס גטרוימטה הוא בת מלכה שיצאה מהחלום? לא, בס מלכס, ומישהו חולם על בנות מלך, בת מלכה, אויס גטרוימטה, חלומות, מחלום, טרוים. מהחלומות, כן. כן. איינר פליסטרט בלחש... פליסטרט. פליסטרט, כן. פליסטרט בלחש נוגנדיק, בני היכלה דכסיפין. כן, היכלה דכסיפין. ואיינר פליסטרט בלחש, נוגנדיק היכלה דכסיפין. מה זה פליסטרט? פליסטרט זה להגיד לא בקול, בשקט. לוחש, כן. לוחש בלחש. כן, ואחד מאלה שכותבים שירה, אומר בלחש, נוגנדיקה היכלה דכסיפין. בני היכלה דכסיפין. מישהו יודע מה זה בני היכלה דכסיפין? יאיר? יאיר, מתאים לך. שלמה? לא. כן, בלה? לא. את אנה אני לא שואל. לא. אוקיי.
בארמית. אם אני זוכר מה שבדקתי, שגם אני לא בא מן העולם הזה, יש כאן רמז, מישהו יכול לחפש בגוגל, יש כאן רמז לספרות הקבלה, כן? היכלה דכסיפין, מדברים כאן על, איך הקבליסט הידוע, תגידו שם של מקובל מהראשונים. רבי עקיבא. לא, זה שיר של הארי הקדוש. בדיוק, הארי הקדוש, וזה טקסט שלו, היכלה דכסיפין. אז אנחנו רואים שיחיאל פיינר מזכיר את צ'ייקובסקי, והוא מזכיר את מיקלאנג'לו, וביחד הוא מזכיר טקסט של הארי הקדוש, וזוהי ההוכחה שיחיאל פיינר אינו מסתגר כצעיר מאגודת ישראל, הוא מתייחס לשירה של כל בני אנוש, גם הארי הקדוש. תמשיכי. השיר הולך ככה, בני היכלה דכסיפין למחזי זיו דזעיר אנפין, והתרגום הוא בני ההיכל המשתוקקים לראות זיוו של זעיר הפנים. הכסיפין זה השתוקקות, להיות נכון, לחשוף. אז כאשר יחיאל פיינר מכניס לפרנסוס את השירה הקבלית של הארי הקדוש, הוא אומר מבלי להגיד, יש לכם את צ'ייקובסקי ויש לכם את מיקלאנג'לו ויש לכם הארי הקדוש, בואו תתייחסו לא רק לאומנות העולמית כאיזה שיא של הרוח האנושית, בואו תסתכלו מה הארי הקדוש כותב ולמה הוא מתכוון. כן? הלאה בלה. פון פרבנקטה שבס קוידש אויסגנגן. כתוב אויסגנגן? אם אני רואה נכון אז כן, ככה זה נראה, לא? יאיר, שלמה, כתוב אויסגנגן? מה שיש מתחת לאלף נראה כמו פתח. אוקיי, טוב, אז תקראי עוד פעם, כן, ותמשיכי עוד קצת. Von verbenkte Shabbos Kodesh Oisgangen, zis elegischer, weich, mamischer, Gott von Avrom. לא וייך, וייך. Weich. ממשר גוט פון אברום. לפני שאנחנו מתרגמים, אני כבר ישר אומר, הוא הזכיר פיוט של הארי הקדוש, ומיד בהמשך, שזה כמובן פיוט קבלי, אבל מיד בהמשך הוא מזכיר קצה אחר של הרוח היהודית, וזה גוט פון אברום. מכירים מה זה גוט פון אברום? זו תחינה. זוהי תחינה אשר הסבתות שלנו, כאשר השבת עמדה להסתיים, היו אומרות את התחינה הזאת, תוך כדי שעושות סיבוב מסביב לבית, ומזמינות לבוא אל תוך השבוע הקשה שמתחיל, בזמן שהשבת נגמרת, כן, את האבות, אשר יביאו ברכה לשבוע המן שמתחיל. גוט פון אברום, התחינה הזאת, מי שיודעת אותה בעל פה בימינו, מבלי להיות סבתא שומרת מצוות, זאת בלה בריקס קליין. כולם מכירים את בלה בריקס? כן.
בלה בריקס, שהיא הייתה תלמידה שגמרה ימי אצלנו בחוג ליידיש, והיא כיום הייתה שנים פעילה תרבותית ברחוב קלישר 48 של הבונט, והיא כיום פעילה תרבותית בבית שלום עליכם, ובלה בריקס זוכרת בעל פה את התחינה גרוט פון אברום, שהאימא שלה בפולין הייתה אומרת כשהשבת עבדה להיגמר, ואני ביקשתי מבלה להגיד את גרוט פון אברום, הקלטתי אותה, והכנסתי את הנוסח של בלה, של האימא שלה, לתוך הזיכרונות של שכנתי דוקטור רוז בלבול מסיגט, שגרה קומה מעליי במושבה הצרפתית, איפה שגרתי לפני כמה שנים, בזיכרונות של דוקטור רוז בלבול מסיגט, כן, היא הזכירה את גרוט פון אברום, ואז אני הכנסתי כהערה את הטקסט המלא של בלה בריקס. יחיאל פיינר נותן כאן את שני הקצוות של הגייסט, של הרוח היהודית, הארי הקדוש ופיוט שלו, ומה שאימהות בכל תפוצות ישראל במזרח אירופה, לפני השואה וגם אחרי, היו אומרות עם צאת השבת, מזמינות את האבות, כן, לבוא ולקדש ולברך את השבוע המתחיל. גם מיקלאנג'לו, גם צ'ייקובסקי, גם הארי הקדוש וגם התחינה, כל אלה הם ביטוי של הרוח האנושית. ויחיאל פיינר, השליח ציבור, הוא מייצג את הרוח היהודית הזאת של הציבור שלו, שבתוכו קיימות אנרגיות מושתקות ונחנקות מדורי דורות. שאני רוצה להגיד שכל מה שקראנו עד עכשיו זה קונסטרוקציה ארכיטקטונית מעולה. הכל בנוי עם היגיון בצורה ארכיטקטונית, הכל מתקשר אל הכל, ולאט לאט יחיאל פיינר חותר אל מה שאני קורא המניפסט הספרותי שלו. בדרך כלל מניפסט ספרותי הוא תמיד הצהרה של משורר מסוים, אשר מנסה באמצעות המניפסט הספרותי שלו לשקף את דורו ואת המגמה של האומנות שלו בזמנו. השעה 7:29. טוב, בזה... אני רוצה כן. להפנות את תשומת הלב שהמילה גות כתובה בגימל מקף תת, ואת זה לא ראיתי אף פעם, שיש קו מפריד במילה נכון. גות ביידיש. נכון, וזה ככה מכיוון שיחיאל פיינר בא מהעולם של לומדי תורה, וגם היום אנחנו יודעים, כן, למשל, אפילו יצחק קצנלסון, בשיר שלו על דוסליד ושלוימה ז'ליחובסקי, שהוא היה חסיד גור, אז כשמדובר שם על אלוהים, כותב קצנלסון, הוא לא אומר גות, והוא לא אומר השם המפורש, הוא כותב שלוימה ז'ליחובסקי, והוא חורז יודקה וופקה. יוד ה' ו' ה', השם המפורש, עד היום יהודים שומרי מצוות לא אומרים יהובה, השם המפורש, הם אומרים יודקה וופקה. זה נכון, אבל זה עברית. אני מדבר שכתוב כאן גות ביידיש, ועושים את אז אני אומר שקצנלסון,
בשיר שלו ביידיש, על שלמה ז'ליחובסקי, כותב יודקה וובקה ביידיש. זה אותו עניין. לא אומרים את השם אלוהים, לא השם המפורש ולא אלוהים, עם כל המילים. נכון, כן. אז גם ביידיש קיים, ותדעו לכם שאני שמעתי באיזה מקום, הרי בדולר האמריקאי, כן, מה כתוב? God we trust. God we trust. אז שמעתי באיזה מקום שאסור, כן, להיכנס לבית שימוש עם דולר שמציץ מן הכיס. זאת אומרת, יש פה איזה מגמה רוחנית שמשהו דבר מקודש, אין אתה חושף אותו בעולם החילוני הלא קדוש, כן? אז אם יש שאלה, תשאלו ואז נסיים. ואם לא, אנחנו נפגש ביום שני. תודה על הסבלנות. תודה רבה לך. להתראות. שלום, שלום. שלום לכולם.